גילי ביער החלומות, כתבה ריקי זקן. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. צונח גילי לאט וברכות, משחרר למצנח את החוט בזהירות, ונוחת תוך דקות ספורות, גילי ביער החלומות. וליער לא מפה ולא חיצים, הכיוונים אינם ברורים, שבילים מעורפלים ואורות שם נוצצים. והחושך לא מפריע לראות פנסים קטנים של חברים וחברות. גילי משפשף עיניים, הנה אריה, ויש לו כנפיים. גילי מטפס על גבו, והם השניים, יחד נוסקים לשמיים. והשמיים סגלגלים, כוכבים מתגלגלים, צהובים דקיקים, את העמק מדליקים. וגילי, כה קרוב, ניגש אל כוכב אחד, צהוב, לספר לו שהוא מרגיש טוב. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום, הוא אף פעם לא לבד. תחת כנפי אריה, מתקרבל, וזנב אריה, באף לו, מבלבל. אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שעת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג כובע צמר, ופונפון לו מחייך, שיחפה לה את האוזניים, שיטפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. שלושה חברים על אר, כתבה
וכזקן. השחר עולה, ויצאנו לדרך, שמעולם לא צעדו ברגלנו, לפני. לא ידענו מה יהיה. איתה התרגש, לישון שם, באוהל, ולרוני חיכה שם, חבר. אני רק רציתי להגיע לנער הקסום, החבוי בצד השני של העמק. השחר עולה, לאט לאט, בשביל צר, על צל ההר. צעדנו, שלושה. ואיתי סיפר, ללא רבב, ואני ורוני הקשבנו לכל קורות חייו. גם היער הקשיב לו, כל ציפור, כל חגב, והוא התרגש עוד כשמצאנו שדה רחב. עיניו הירוקות נצצו, כאילו הוא מצא זהב, והוא רץ אליו. שדה על צל ההר, ואיתי אין ממנו מאושר. זה היה רגע נהדר. רצנו כולנו בשדה, ועצרנו על השביל הצר. התיישבנו בין גזעים, ומוכרחים היינו להמשיך לחצות את הנער, ועם נעליים אי אפשר, ואיתי כבר עבר. ואני באמצע הנער, והנער שוצף, קוצף, ותכף יתלף. איתי בא עוזר, אין כמותו חבר. ורוני עוברת, וקושי מצליחה לדבר. רוני התעייפה, ואיתי עושה לעשה קמח, ומרחוק יש מנגינה. פתאום ראינו המון אנשים, שרים ורוקדים. הצטרפנו לחוגגים, על אף שלא ידענו למה יש מסיבה. רוני ביקשה מנוחה, וקיבלו אותנו בשמחה. סיפרנו דרכנו לאן, אמרו לנו בקרוב נגיע, והצביעו על קצה הער קרוב לרקיע. החלטנו להמשיך ולמהר, חשבנו את הדרך לקצר. חצינו את הגשר, למעלה ישנה דרך סלולה. היבטנו זה בזו, חשבנו אין ברירה, ועם ברכיים וידיים טיפסנו את הער. כן הגענו לפסגה, והכל ירוק נוצץ, ואיתי מצא את האוהל שהוא רוצה. רוני מצאה את שחף, ואני מיירתי לטבול בנהר, הנהר הקסום, בקצה ההר. וכשיצאתי, ישבתי גבוה, וחלמתי על תפוחים. ילד מול שדה, כתבה ריקי זקן. נטוש השדה וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, ועורב עוצר בכביש לאסוף אגוז. והילד קורא לעורב, בוא נחלוק, והעורב כמו לא שומע, אף לא לבדו, עם האגוז. ובשדה, טרקטור בא יוצא, הופך את האדמה, שובר את הדממה. לפעמים הילד בא עודר, ושב לביתו, אשר מול השדה. לפעמים, הערפה לא נותן לו לראות. לפעמים, יש רק גשם על החלונות. הילד יוצא, והשדה קורץ אליו. כן ילדי, כעת, הסתיו. נחליאלי מטייל עכשיו, וקשת חולקת מיתריה. משפחת שבלולים צועדת בשדה, והילד אחריה. וטרקטור לא חולף,
כן ילדי, זה קורה. כך כל שנה, בחורף, ענן שחור יוצא, ואת השדה כבר רואים בקושי. נטוש השדה, וילד בא, יוצא. הילד כבר רוצה שהשמש תצא. העננים כעת ממהרים, עוד רגע מתפזרים. אל תדאג ילדי, השמש תצא מן הערים, תמיד היא מהירה את כל הניצנים, שלמה עם עצמה. ותשוב ציפור מארץ קרה, ויפרח השדה, וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, והשדה מלא באור. ככה האביב, ילד אהוב, חיכית שהאביב ישוב. נשב אביב, ריחו חביב. ושוב האורב, ושוב האגוז, והילד יודע לאן עקבותיו. רץ ילד אחרי אורב, רץ אחריו, שיחלוק עמו אגוז, בשדה ערחיו, ועם יתר חבריו. וכאשר השמש באה מסנברת, ילד ממול בא יוצא, והשדה קורץ אליו. הבית ילדי, הקיץ עכשיו. אגם בים, כתבה ריקי זקן. הנה באה הרוח ובאים עגלים, על חול חם יושבת אגם, שרה עם ציפור שיר לים. הציפור מותחת כנפיים, ואגם עומדת על הראש. ציפור קרובה ללחיים, מנשקת את אגם בלי לחשוש. והכלב של בלה השכנה גם רוצה לנשק, מתקרב על ראשה אי הפוך של אגם, נותן בלחי לק. מתגלגלת אגם על החול החם, שרה עם ציפור שיר לים. הנה באה הרוח ובאים עגלים, ציפור עפה בשמיים, חסרת מעצורים. גם אגם רוצה לעוף על גב ציפור אל השמש היפה, אך הציפור עפה את אגם לא שאלה, כאילו השמיים רק שלה. קמה אגם לקפוץ גבוה, לשבור גל, מותחת ידיים גבוה למעלה, עד כמה שאפשר. צועקת לשמש, שילחי לי כנפיים, אם יהיה לך מותר. צוחקת אגם, צחוקה, מנשב עם הרוח, שובר גל מלוח. ועוברת הציפור, מנשקת בלי לחשוש, ואגם עומדת על הראש. חבר קרוב, כתבה ריקי זקן. כשאתה קרוב, אני יכול לראות את צבע העיניים שלך ולומר שאלו עיניים שאני אוהב במיוחד.
כשאתה קרוב, אני יכול לראות לך את הידיים ולשחק איתך משחק בשניים. כשאתה קרוב, אני יכול להזמין אותך לרקוד וללחוש לך באוזן שאני רוצה עוד, שנרקוד. רק כשאתה קרוב זה אפשר, ואני יכול לתת לך חיבוק גדול מאתמול ולומר לך שזה חיבוק שאני אוהב במיוחד. וככה זה טוב שאתה קרוב. אל הים, כתבה ריקי זקן. שירה רוצה ללכת אל הים, מפני שחלף זמן ושירה לא ביקרה שם. ושירה אוהבת את הים. נזכרת שירה איך פעם היא גרה בים. ובים קרה הכל, הרעש והשקט הגדול. שירה רוצה ללכת לבקר את הים הכחול, כי גם הים כעס עליה, כי הים בעצמו התגעגע אליה. והים רצה לקרוא לה ולא ידעו איך. רצה הים להזמין את שירה בין גליו והשתכשך. רצה הים להזמין את שירה אליו, אל העומק, אל השקט הלא ידוע, סביבו דגים סוחים, סביב שקט עמוק ואחר. הים מכיר את שירה, והים על שירה לא יוותר. הים שלח לשירה געגועים הישר אל תוך הלב. כך קמה לשירה ורצתה להגיע לשם. שירה אוהבת את הים. והחול עוד זוכר את כפותיה, גם החול התגעגע. החול זוכר את צעדיה. הים קורא לשירה להגיע בתוך צדך גדול, תמון קולו. מרחף בדהרה אל ליבה של שירה. ושירה רוצה לשם, כמה שירה צועדת אל הים. שיח פרפרים, כתבה ריקי זקן. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שמעתי את הפרפר, הוא לחש שהוא חופשי ומאושר, ואין גבולות במקום ממנו הוא בא. הבט, אמר הפרפר בקול קטן, דברים תמיד חולפים ומגיעים בזמן, אם לא היום, אולי מחר. זה מה שאמר הפרפר. חשבתי שחלמתי, ואולי ליום אחד קצת השתגעתי, כי לא זכור לי שפרפרים אומרים,
התלבשתי, יצאתי. בדרך שרו ציפורים. לא יודע איך קרה ואיך לומר. שוב עצר לידי, פרפר. לוחש בקול קטן, הוא כבר מוכר. שוב אומר שהוא חופשי ומאושר. מוכרח הייתי, אז בדקתי. שרתי שיר מוכר, והפרפר גם שר. איזה רגע, נהדר. יכולתי לחשוב שמשהו לא בסדר כבר, כי מי שמע פעם פרפר שר. ואם תגיע יום אחד אל אר גבוה, תמצא שם ארסל, תלוי בין שני עצים תמרים. שב שם ותנוח, ויגיע אליך הפרפר לסוח. כמו דג במים, כמו ציפור בשמיים, כתבה ריקי וקם. אני יודע לעוף בתוך המים, כמו ציפור שעפה בשמיים. אני אף, יש לי כנפיים, יושב גבוה על כתפיים. קרן שמש את פניי מנשקת, שלום שמש מותק, ומשם צולל לעומק. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה קורא לי, בוא נרוץ כאן מסביב. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה מחכה שיחזור מן הצלילה, ונשיר יחד שיר נפלא. להיות שמח, כתבה ריקי זקן. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, קורץ ממגלשה, אך הברך התנגשה. במי, במה, לא יודע. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, מריח מתוך פרח, אך האצבע נתקרה. והפרח כה יפה, לא נראה שהוא דוקר. אתה ממהר למקום אחר. להיות שמח ולדעת להיזהר. חבר חדש, כתבה ריקי זקן.
יש לי חבר חדש. הוא הגיע פתאום, מן החלל, החיצון. לבוש היטב, בחליפת חלל. תחילה, לא הבחנתי בו, בכלל. פתאום, הוא הוריד את הכסדה. שאל, האם אוכל הרגע להחזיק לו אותה? הושיט, ואמר תודה. לא ידעתי אם לילדים זה מותר להכיר פתאום חייזר. החזקתי את הכסדה, היא הייתה קשה. אמרתי לו, בבקשה. הזמנתי יום אחד חייזר לבריכה. הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. לא הייתי בטוח אם מותר לשאול חייזר מה הוא מרגיש. הבטחתי שישמור לו על הכסדה מכל משמר, אם זה יגרום לו להיות יותר מאושר. אבל אז אמר החייזר שהוא לא רוצה יותר להיות חייזר. סיפר שהכוכב שלו קר ולעיתים מנוכר, ועכשיו הוא החליט שהוא נשאר. אז הזמנתי אותו שוב לבריכה. הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. שאלתי אותו, מה יגרום לחייזר לשוב לביתו ולהיות מאושר? הוא ביקש והבטחתי שנשאר חברים לתמיד. לא ידעתי איך בדיוק אפשר לשמור על קשר עם חייזר, אבל הבטחתי כדי שהוא יהיה מאושר. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. אהבה היא מחשבה טובה. כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים, ואני אוהב אותך ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח, ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.